לחיים, לחיים. מכירים את הניגון שמנגנים בי"ב תמוז? יש כמה ניגונים. יש פדה בשלום נפשי שמנגנים. יש ניגון נהיית, נהיית, נהיה קבוע. מכירים את זה? יש את הניגון, שזה ניגון שחיברו לכבוד י"ב תמוז. אני רוצה לשתף אתכם במשהו אישי. אתם רואים את החוברת הזו? כתוב עליה קונטרס י"ב י"ג תמוז תרפ"ח. היום אנחנו בתשפ"א. כמה יש מתרפ"ח? 93. עד תשין? 93. 93 שנים. באיזה שנה היה הגאולה והסיפור עם הרי והרייץ? תרפ"ז. והיום אנחנו נמצאים בתשפ"א. הרי והרייץ שהיה במאסר, עיקר המאסר היה על זה שהוא דאג שילדים צעירים ילמדו תורה. אנשים מבוגרים לא כל כך היה אכפת למלכות רוסיה שילמדו תורה. הם בעיקר נלחמו שנוער, ילדים, ובפרט ילדים צעירים, בר מצווה, מתחת לבר מצווה, שילמדו תורה. על פי דין, לא צריכים למסור את הנפש על לימוד תורה של ילדים קטנים. מה הכוונה? התורה אומרת שצריך למסור את הנפש על עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות, אבל לא צריכים למסור את הנפש להסתכן בחיים כדי לפתוח תלמוד תורה, חיידר, לילדים בגיל 5, 8, 10. אם הם לא ילמדו, גם טוב. ילמדו בבית. והרבי הרייץ מסר את נפשו שיהיה בכל עיר תלמוד תורה. אני הכרתי יהודים ושנמצאים איתנו היום, שהם סיפרו לי שכל שבת הם היו צריכים לחפש עיצה איך לא ללכת לבית ספר של הגויים, שלשם הם היו חייבים ללכת, כי היה רישום פרטני על כל משפחה, כמה ילדים יש ואיפה הילדים מתחנכים. בוודאי שלא היה מושג של תלמוד תורה, חיידר, ואין אפשרות להשאיר את הילדים בבית. אם הילד נשאר בבית, מיד בודקים מה את ספר למה הוא לא הגיע, ומודיעים למשטרה, לקגב, שלא שלחו אותו היום לבית ספר. כנראה אם הוא לא הלך לבית ספר, יש פה איזו סיבה. מה עושים ילדים יהודים שחייבים ללמוד בבית ספר של גויים? כי אתה לא יכול להשאיר את הילדים בבית, זה נגד החוק. אם השארת אותם בבית, לוקחים את ההורים למאסר, לחקירות,
ולפעמים שולחים אותם לגלות, ולפעמים לוקחים להם את הפרנסה, מה עושים כאילו ילדים? לפעמים היה בלית ברירה, היו שולחים את הילדים כמה שעות לבית ספר, ואחר הצהריים האבא היה לומד עם הילד חומש, ללמוד איתו, לקרוא, ללמד אותו תורה. מה עושים בשבת? כל שבת היה סיפור מחדש, מה עושים עם הילדים? לפעמים הילדים היו פוצים את עצמם לפני שבת, הולכים לרופא להראות שהם פצועים והם חולים, והם לא הולכים ללכת. לפעמים היו הולכים לבית הספר, ולא היו כותבים שיעורי בית. היו מבקשים מהחבר הגוי, שישב לידם, שימלא את המחברת, ויעשה את המטלות, והם משחדים אותו עם כל מיני הפתעות, מה שהיה אפשר לתת אז, לא היה מושג סוכריות. והיו נותנים לו איזה משהו, כדי שהוא יעשה את השיעורי בית בשבת, או את המטלות של הכיתה, כדי שהילד לא יחלל שבת. תתארו לעצמכם ילד בשבת, בלילה הוא היה בבית, הוא ראה את האבא עושה קידוש, שומע דברי תורה, בשקט מנגנים איזה ניגון שהשנים לא ישמעו. בבוקר הוא לא יכול ללכת לבית הכנסת להתפלל, כי אין בית הכנסת. הוא חייב לשים את התיק עם הספרים ברוסית, חשבון ומתמטיקה וגיאוגרפיה, והוא ילד שאתמול שמע קידוש. ולילד הזה קוראים מנחם מנדל, לילד הזה קוראים יצחק. ילד שבא מבית יהודי לגמרי. הוא הולך עם איזה כובע על הראש, כדי שלא יהיה לו כיסוי ראש, הולך עם איזה קסקט או ברט או איזה כובע כזה, כיפה אי אפשר, ציצית, מה השאלה? לא שייך ללכת עם ציצית. הולך לבית הספר בשבת, והמורה הגויה יודעת שהוא יהודי, והיא יודעת שהוא רוצה לשמור, היא אומרת לו, תעתיק מהלוח, תעשה את המטלות. מה הוא עושה? ילד בן 8, 9, 10. אם אתה משאיר אותו בבית, יום ראשון מגיע חקירה משטרתית. תביא הוכחות שהוא היה חולה, תחבים מסמכים מהרופא. הרופא שייתן שהיה חולה, למה הוא לא בא להגיד לי מה הוא היה חולה? אי אפשר כל שבת להביא פתק שאתה חולה. וככה התנהלו חיים של יהודים וחסידים, לא לפני 500 שנה, לא לפני 200 שנה, לפני 60 ו-50 ו-70 שנה. אני מכיר יהודים שהיום איתנו נמצאים, אני מכיר יהודי שהיום בן 70 וכמה. הוא אמר לי, כל שבת הוא היה מסכם עם חבר גוי לידו, הוא היה עושה לו כל השבוע שיעורי בית, פותר לו, היה לו ראש היהודי, היה ראש מאוד טוב, הוא היה פותר לו שיעורים במתמטיקה, עושה לו שיעורי בית, כמה מקצועות, כדי שבשבת, הם היו מחליפים מחברות, ליד המורה, המורה היה מסתובב ללוח, הוא כותב לו כמה שורות. כך מחזירים הלוך ושוב, אז המורה בא, הוא אומר, הנה השורה שלו כתובה. ילד בגיל 10, 9, להתחכם ככה כל שבת. שבת אחד הוא בא עם תחבושת על היד, כאילו כואב לו. כל שבת. פעם אחת אומרים לך, תשמע, צריך לעשות קונץ כזה, אתה יכול. ילדים בני 10, 11 להתמודד עם זה שבת אחרי שבת? תארו לעצמכם, חס ושלום, כזה מצב. איך אפשר לחיות? והיו יהודים וילדים ומשפחות שמסרו את נפשם והצליחו לשמור על כל שבת, והצליחו להיות בדביקות מוחלטת בהשם, וניצלו. והיו כאלו שלצערנו חקרו אותם, והם הגיעו אחר כך לבתי סוהר, והגיעו לגלות, ולצערנו היו הרבה גם שלא חזרו. הגלו אותם בעקבות זאת לערים של גלות, ואנחנו לא יודעים איפה הם נקברו אפילו. נעלמו ולא יודעים איפה. זה היה עם הסבים שלנו. סבים. לא לפני, תגיד, משהו ישן. לכל אחד מאיתנו, תחשבו על הסבא שלכם, זה בגיל שלו. יש כאלו שההורים שלהם היו באותם מקומות. זה לא משהו שאנחנו קראנו בספרים. זה יהודים שאיתנו נמצאים עוד היום וחוו את זה. והרב הרייץ, בפורים, באותו שנה של המאסר, הוא אסף מאות חסידים בבית הכנסת, הוא אמר להם, תדעו, גם אם יזרקו אתכם לאש, חייבים למסור את הנפש. אי אפשר לוותר על זה, זה הגחלת של היהדות, לימוד תינוקות של בית רבן, והוא נלחם על זה ולא הסכים בשום פנים ואופן לוותר. והיו שם מהקגב שהקליטו אותו ורשמו את זה, והוא אמר, אני יודע שיש כאן כרגע נציגים, אני אומר בפירוש,
שתלכו לכבשן האש ואל תשלחו את הילדים, קראו לזה השקולס, לשקולס של של הגויים. הוא אמר, גם אם תראו שהגוף שלי בוער באש, כביכול, שחס ושלום, תמשיכו עם זה. יהודים שומעים כאלו דברים, זה כל כך פשוט, למסור את הנפש, על דבר שבהלכה לא כתוב שחייבים למסור את הנפש. חייבים למסור את הנפש, לא לעבוד עבודה זרה. לא להרוג מישהו, גילוי עריות, אבל למסור את הנפש על חינוך ילדי ישראל, אם יש חטא תלמוד תורה מצוין, אם אין, אין. ובזכות המסירות נפש הזו, אתם יודעים מה שקורה היום ברוסיה? היום ברוסיה, בכל עיר שיש יהודים, יש בית ספר, יש בתי כנסת, יש שיעורי תורה. היום נעזרים בזכות ממון, כסף, של יהודים שנמצאים ברוסיה, עוזרים משם ליהודים במקומות אחרים, להקים בתי ספר, להקים ישיבות. התהפך המצב. אתם ראיתם בוודאי תמונה של הבית כנסת במוסקבה, מרינה רושה. זה ליד הבית כנסת שהרב רייץ דיבר על המסירות נפש. יש שם היום בניין שמתנשא על 6-7 קומות, בניין ענק. יש שם כל היום מניינים עד 10 בבוקר, ומנחה וערבית ושיעורים. התהפך, לגמרי התהפך. הרב אומר, זה מהסימנים של הגאולה. שאנחנו רואים שרוסיה, שהייתה מלכות רשע, שלא אפשרה ליהודי לעבוד את השם. חמי, שיהיה בריא, גם בא מרוסיה. הוא עלה מרוסיה בגיל 25-26. הוא אמר לי, לעולם לא ביקרתי בבית הכנסת ברוסיה. כי ליד הבית כנסת היו שוטרים, היו מצלמים כל אחד. כל מי שנכנס צילמו אותו. ולמחרת, אחרי קיימים, קראו לחקירה. אם נכנסת לבית הכנסת, אתה גמרנו, אתה עכשיו בבעיות כל החיים שלך. איך אתה נכנס לבית הכנסת? שאלתי אותו, אז מי היה בבית הכנסת? מה, אנשים מעל גיל 80. אנשים שכבר היו מבוגרים, והם החזיקו את המניין, 10-15 אנשים. זהו. אומר לי, אף פעם, שאלתי אותו, איפה התפללת? אמר, היה כל שבת מניין במחתרת. אף פעם לא באותו מקום. כל שבת, והודיעו על זה ממש ברבע שעה לפני הדלקת נרות. הם יודעים, השבת מתפעלים אצל פלוני, רק 12 יהודים, שלא ידע אף אחד, כל אחד מגיע בזמן אחר, נכנסים לאיזה בית, מתפעלים בקצרה, שלא יתפסו השכנים, יוצאים כל אחד לבד, אם השכנים יגידו, יש פה איזו התקהלות בלתי חוקית. וככה כל שבת התפללו, ולמדו במחתרות, הם למדו 4 תלמידים במחתרת, ונבחנו גמרות, למדו חסידות. כשהם הגיעו לאמריקה, הרבי שלח אותם לגאון רבי מוישה פיינשטיין, שיבחן אותם. הוא אמר שאין לי תלמידים בישיבה שלי פה, עם כאלו ידיעות שיש לכם. איפה למדתם? הוא למדנו בבתים עם ההורים שלנו. למדו גמרה ושולחן ערוך וחסידות. ברוב שהוא התפעל, הוא נתן להם את הסט ספרים שלו, רשם להקדשה אישית. הוא לא היו, איך יכול להיות? בחורים שלא היו בישיבות, לא היה כזה מושג ישיבה. והם למדו תורה בדביקות כזאת וידזו שולחן ערוך. אנחנו היום חוגגים את זה. אז כל אחד שואל את עצמו, מה זה נוגע לנו היום? היום ברוך השם אנחנו נמצאים בארץ הקודש, בטבריה עיר הקודש, ספרים, ארון קודש, בית כנסת. ברוך השם, היום אנחנו לא יכולים להבין את זה. זה נראה לנו חלום. מה, זה יכול להיות דבר כזה? שלא יאפשרו ללכת לבית הכנסת בשבת? שלא יאפשרו לילדים ללמוד תורה? זה לא יכול להיות. היום ברוך השם, אין את זה. מה יש היום כן? יש לפעמים, לכל אחד בלב יש רוסיה קטן. יצר הרע קטן, שאומר לו, תשמע, נכון שיש ספרים, ויש חברים, ויש רבנים טובים, אבל לא מתחשק לי לקחת איזה ברצינות כל כך. אנחנו לפעמים מוותרים לעצמנו. הקדוש ברוך הוא ברחמיו, פתח לנו את כל השערים. אבל יש שער אחד, שזה השער של הרצון הפנימי. כלומר, שאדם אומר, ברוך השם, אבא שלי, סבא שלי היה ברוסיה במסירות נפש, היום אני לא צריך למסור שום דבר. היום אני צריך פשוט לבוא לתלמוד תורה, בשמחה, להקשיב לשיעור, לחזור על השיעור, ללמוד טוב. זה מה שאני צריך. היום אין רוסיה, אין הפרעות. המפריע היחיד זה היצר הרע הקטן שקצת מבלבל אותי. אני צריך להגיד לו, לא, מה זה, אני כבר ילד בגיל בר מצווה, בגיל 12. הרי בהרייץ בגיל 10-11
ידע שני סדרי משנה בעל פה, שהוא עזר ליהודי הזה בשוק, אתם זוכרים את הסיפור, ולקחו אותו למאסר, מה הוא עשה במאסר? חזר משניות בעל פה, הוא ידע משניות בעל פה. ואז שהוא בא הביתה, אבא שלו אמר, אתה רואה ההבדל בינך לגדי שהיה שם? הגדי עשה קולות, אתה חזרת משניות. היום למי מפרים לחזור משניות שהולכים ברחוב? כל אחד מאיתנו יכול להגיד פרק תהילים, יכול להגיד משנה שהוא מכיר, אילו דברים שאין להם שיעור. היום אנחנו משוחררים, וזה חסדים עצומים, זה חסד השם. צריך להודות, מה היום הזה זה יום הודיה להשם, שברוך השם הקדושה ניצחה את הקליפה, והאדמו"ר הריי"צ בכוח המסירות נפש שלו, נתן לנו את האפשרות שהיום ברוסיה, ברוסיה היום יש מאות שלוחים. ואי אפשר להבין את זה. אני מספר, הייתי פעם עם איזה חסיד, שהגיע מרוסיה, הוא נסע אחרי זה להיכנס לרוסיה. שאלתי אותו, למה אתה נוסע עוד הפעם? הוא אומר, אני חייב לראות בעיניים, אני לא מאמין שזה ככה. אמרתי לו, אתה לא, הוא אומר, אני צריך לראות את זה. כשהוא חזר, שאלתי אותו, מה הדבר שהכי גרם לך הנאה? אתם יודעים מה שהוא אמר לי? ללכת במוסקבה ליד הקרמלין, עם ציציות בחוץ, עם תהילים, ולהגיד תהילים. אמרתי לו, למה אתה מרגיש כזה? אמר לי, הייתי גר פה בעיר 5-6 שנים. לעולם לא רציתי לעבור ליד הקרמלין, ולהסתכל, פחד, היה שוטרים שעוקבים אחריי. שום פנים ואופן. לעבור היום, אני עם הבן שלי, עם כובע, עם ציציות, ואני מחזיק ספר קדוש, ואומר תהילים כאן, אמר לי, אין נקמה יותר חזקה מזה. אמר, לפני 40 שנה פחדתי לעבור כאן. היום אני יכול לומר, היום אנחנו נמצאים ברוך השם בארץ הקודש, יש לנו הכל, הכל. חסידות, דבר מלכות, גמרא, מגידי שיעורים, מזגן, ארון קודש, הכל. אז איך אנחנו מודים להשם? איך אנחנו מראים שאנחנו שמחים בהשם? שהיום י"ב תמוז, אנחנו משתדלים יותר ללמוד, יותר להתפלל עם עניין, יותר להקפיד, להדר במצוות, לשמוח עם הזכות שלנו, שאנחנו יכולים היום להיות יהודים חסידים בגלוי, בגלוי ובשמחה. כל אחד שהולך ברחוב עם ציציות בחוץ, כמו ילד בעירת שמיים, עם נימוס, עם דרך ארץ, עם אהבת ישראל, הוא מנצח את רוסיה, מנצח את הקומוניסטים. מי שרואה אותו אומר, הלוואי שיהיה לי כזה בן כמו. אתה רואה שהוא הולך ברחוב, אתה רואה שהוא מתנהג בנימוס, עולה לאוטובוס בנימוס. הוא רואה כל הזמן את הדרך ארץ, את המידות טובות שלו, מתגאה בו. זה החגיגה של י"ב תמוז. היום, היום ננצח את רוסיה. לחיים, לחיים. נהיית, נהיית, נהיית כבוד, רומי בגלל כבוד. החוברת הזו, את החוברת הזאת קיבלתי מהרבי. לפני 31 שנה זכיתי ללמוד אצל הרבי, הרבי נתן לי את החוברת הזו יום ראשון לאחר מנחה וערבית, אור לתת תמוז תף שינון, קיבלתי מידי כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א. מה זה החוברת הזו? זה מאמר שהרבי הריי"צ כתב דברי תורה שנה אחרי שהוא יצא מרוסיה, הוא היה כבר בריגה והצליח לצאת, הוא שלח לחסידים מאמר והוא ביקש שבכל מקום שמציינים וחוגגים
את ההודיה להשם על זה שהקדושה ניצחה את הקליפה, על זה שהוא הצליח לצאת מרוסיה ולשמור על הגחלת של עם ישראל, שילמדו את המאמר הזה. הרבי ביקש שילמדו את זה, ומכיוון שהיה לי את הזכות לקבל את זה מהרבי, אני רוצה לקרוא איתכם 3-4 שורות מהמאמר שהרבי נתן. המאמר מתחיל במילים שנאמר במשנה, עשרה שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם. מה היה הגזירה? שלא הסכימו שיהיה שיעורי תורה. לא הסכימו שיהיה לימוד תורה ברבים. אתה רוצה ללמוד בבית שלך, מתחת השולחן שאף אחד לא רואה? אבל בבית ספר, בחיידר, בתלמוד תורה, בבית כנסת, אין כזה מושג. לא לומדים שום דבר שקשור עם דת ברבים. אתה רוצה לבד ללמוד? בסדר. אבל אסור לך לעשות שום פרסום מזה. זה היה הרדיפה. אם פגשו כמה ילדים לומדים עם מישהו, לקחו את כולנו בית הסוהר. ככה היה המציאות. אז מה הניצחון? שיכולים 10 יהודים לשבת וללמוד תורה ביחד. אז הוא מדבר על המעלה שלומדים תורה ברבים. כמו שתפילה, השם שומע תפילה של כל אחד, אבל שיש תפילה של רבים, הקדוש ברוך הוא לא מועז בתפילה של הרבים. שהעשרה שלומדים תורה, ואתם ברוך השם בכיתה, 10 מישראל, נכון? כשלומדים 10 לומדים ביחד תורה, הקדוש ברוך הוא מקבל את הלימוד באופן אחר לגמרי. בסיום המאמר, זה מאמר של 2 דפים, בסיום המאמר הרב אומר, העיקר הוא עסק התורה עם זולתו. אם אין לך 10 מישראל, אבל אתה מחליט, יש לי חבר בכיתה, אני עושה איתו חברותה, אנחנו לומדים ביחד, אחרי השעות של התלמוד תורה, לפעמים בהפסקות, אנחנו לומדים כמה דקות ביחד. כשאתה לומד עם החבר שלך ביחד, אפילו 5 דקות, הקדוש ברוך הוא עוזר לך ופותח לך את שערי החוכמה. הוא מביא כאן את מה שאומר אדמור הזקן, שאדם לומד עם חברו, מוחו וליבו נעשים זקים 1,000 פעמים. לדוגמה, אתה רוצה להבין את התוספות. נראה לך שאם תלמד את התוספות לבד, תבין אותו תוך 10 דקות רבע שעה. תוספות קטן, לא קשה. אם אתה לומד את זה עם חבר, לא משנה איזה חבר. לאו דווקא חבר שלפי דעתך הוא מאוד מאוד בקי בתוספות. אולי חבר שאפילו נראה לך שהוא קצת פחות בקי ממך. אתה אומר לו, בוא, יש לנו היום אחרי הצהריים, היום בערב בין מנחה למעריב, בוא נשב ביחד, נחזור על מה שלמדנו היום בכיתה. בוא ביחד נכין את החומר לקראת, אנחנו הולכים עוד מעט ללמוד בישיבה, בוא נכין את הדפי גמרא. בוא נתחיל להתכונן, שנה הבאה לומדים בישיבות חב"ד, לומדים בעזרת השם מסכת שבת, מסכת מרתקת, מסכת ארוכה, מעניינת, וכל אחד אומר, מסכת כזו יפה, שבת? שבת כל שבוע נפגשים עם זה. יש מסכתות שנפגשים איתם פעם בשנה, יומה, פסחים, שבת אתה נפגש כל שבת. במסכת יש המון דברים שנוגעים להלכה לפועל. יש במסכת המון דברי אגדה, סיפורי חז"ל מעניינים. אתה אומר, רגע, אני רוצה להכין את עצמי. אני רוצה להגיע לישיבה. למה הולכים לישיבה? הולכים לישיבה כדי ללמוד תורה עם יראת שמיים. בעצם כבר בתלמוד תורה שאתם נמצאים, אתם כבר מכינים את עצמכם ללכת לישיבה. אבל בישיבה זה כבר סוג של לימוד ברצינות. עכשיו אנחנו בכיתה, קצת משחקים, קצת משתובבים, כך צריך להיות, זה נורמלי. כשאדם הולך לישיבה, הוא אומר, רגע, אני הולך לישיבה, מה זה ישיבה? זה מקום שאני רוצה כרגע להתחבר להשם. אבל להתחבר להשם לא רק מ-8 עד 3 או עד 4, אני נמצא באווירה שכולה קדושה. ואני כל כולי נמצא ביום, בלילה נמצא בישיבה. תפילה בישיבה, התוועדויות בישיבה, אווירה אחרת לגמרי. ההכנה לזה כבר עכשיו. כשאנחנו יושבים עכשיו בי"ב תמוז, כל אחד שואל את עצמו, אם היינו עכשיו נפגשים עם האדמו"ר הרייץ, היינו שואלים אותו, רבי, מה אתה אומר לנו? איך אנחנו צריכים לחגוג את י"ב תמוז? מה אתם אומרים? אהרון, אם היינו שואלים את האדמו"ר הרייץ, איך חוגגים את י"ב תמוז? איך צריך לחגוג? הוא אומר, תעשו התוועדות, תשירו, אבל איך אפשר לבטא שאנחנו ניצחנו את רוסיה היום? איך מבטאים את זה? במה?
תן דוגמה. רוסיה אומרת לא ללמוד ברבים, לא להתפלל בבית הכנסת. היום יש בבית הכנסת, הכל יש. איך אנחנו מנצחים את רוסיה? אתה יודע איך? לא רק ברבים, אם אתה אחרי התלמוד תורה עושה חברותה עם אחד החברים שלך בבית הכנסת, בין מנחה לערבית, או עם חבר סתם, אתה לומד איתו 5 דקות, 10 דקות, משהו, עם ילד אחד, בבית השיטה יש הרבה ילדים, חברים, טוב, בוא נלמד משהו, פרשת שבוע, אני רוצה נקרא ביחד פרשת שבוע, אתה בזה מנצח את רוסיה, כי עוד ילד יהודי בזכותך יכיר בהשם, ובזכות זה שאתה עוזר לילד, אתה על ידי זה נעזר פי כמה וכמה, כי ברגע שאתה עוזר למישהו, אתה נעזר פי כמה וכמה. לפעמים האדם אומר, אני יכול ללמד 10 מישראל? אתה לא צריך ללמד 10 מישראל. אתה לומד עם ילד אחד. לפעמים אפילו בתוך התלמוד תורה. אתה אומר אחד החברים, היום בהפסקה י"ב תמוז, לא מתאים שנשחק כל ההפסקות. הפסקה אחת, אני רוצה 5 דקות ללמוד משהו. לכבוד י"ב תמוז. אני חייב לשחק. אבל היום י"ב תמוז, 5 דקות בהפסקה, נעשה איזה משהו רוחני ביחד. באותו רגע אתה מראה שאתה בעל הבית, אתה בעל הבית על עצמך, אתה אומר, רגע, הפסקות נוצרו כדי להתעברר, אני חייב להתעברר. אבל היום י"ב תמוז, אני רוצה לעשות איזו הוספה. הוספה קטנה. 5 דקות מאחד ההפסקות, אני לומד עם איזה חבר משהו. אנחנו אומרים תהילים ביחד, אומרים פסוקים ביחד. כל פעולה קטנה שעושים, זה לנצח את רוסיה של היום. הרוסיה של היום זה היצר הרע. הוא מתלבש בהרבה לבושים. היום יש לו סיפורים אחרים, היום יש המון משחקים בטלפון, המון משחקים במחשב. זה יצר הרע כזה חדש. פעם, אתה אומר, אתה יכול לשבת בבית מול המחשב, כמובן משחקים טובים, משחקים, אבל אתה אומר, ילד, אני שנה הבאה, אני הולך לישיבה כבר. לך, אני כבר בן 12, בן 13. אז מה, אני אפספס כל כך הרבה שעות מוזה? אני יכול לשבת לקרוא משהו, לקרוא סיפורי חסידים. אתם יודעים שהרבי הרייץ כתב יומן מהמאסר שלו? יומן שהוא כתב, מתאר מה שעבר עליו במאסר. זה מרתק מאוד. מאוד, זה 60 עמודים. הוא מתאר מה חקרו אותו, מה הוא ענה. הוא קורא לזה שיבת מדורי גיהנום. מחקירה לחקירה. הוא כותב הכל בפרטי פרטיות, לדוגמה. הוא מספר, החוקר שאל אותי בן כמה אני. אמרתי לו שאני בן 160. אומר, אתה עושה ממני צחוק? אני בן 160. ולך אתה בן 160. זאת אומרת, הרבי הרייץ, עמניתי לו בקור רוח. אני מחזיק שרשרת מהסבא שלי, אדמור הזקן, שהיה לפני 160 שנה כאן ברוסיה, ואני מחזיק את השרשרת שלו, ואני בן 160. ובעצם אני כבר בן 3,000 שנה, כי אני מחזיק את השרשרת ממשה רבינו. כשבאו לצלם אותו בשבת, הוא היה באמצע התפילה. הוא לוקחים אותו לבית הסוהר, זה הכל הוא מספר בתוך הרשימה, לוקחים אותו למאסר כי הוא מפיץ תורה. הוא לוקח איתו את הטלית למאסר, הוא התפלל בעריכות עד 3-4 אחרי צהריים. והיו צריכים לצלם אותו. זה היה השעמים הראשונים. באו למאסר, רואים אותו יושב עם טלית מעל הראש, עד לפה, אי אפשר לראות אותו. הם חזרו ביצוע החוצה. הגיעו פעם שנייה, ראו עוד פעם שהוא עם הטלית. הוא אי אפשר לצלם בן אדם עם טלית. היו יכולים צריך לקרוא מיד, להוריד לו את הטלית. לא נגעו בו, הם ראו את האור של הקדושה, הם נבלו. אחרי זה הם הגיעו ב-3-4 אחרי צהריים, הטלית כבר היה על הכתפיים או על הראש, ראו, שהוא ראה שהם נכנסו, זה לא היה מצלמה כמו היום עם מכשיר. הם הגיעו כמה אנשים עם מעמיד כזה, מצלמות שלפני 90 שנה, הוא עשה להם ככה עם היד, שיצאו החוצה. הוא אמר, זה שבת, אני לא יכול להצטלם. והם יצאו החוצה. זאת אומרת, הוא היה בכזה תוקף של קדושה. היום ברוך השם לא צריך. היום צריך תוקף, אתה בא הביתה, במקום לשבת מול המחשב כל כך הרבה זמן, נגיד, רגע, היום י"ב תמוז, י"ג תמוז, אני כבר הולך לישיבה, יש לי כבר כובע. אני כבר התחלתי להניח תפילין. אני כבר עוד חודש מתחיל להניח תפילין. אז מה, אני אשב מול המחשב כל כך הרבה שעות? טוב, אני צריך קצת לנוח. אז נו, ישבתי קצת מול המחשב, חצי שעה, קצת, משהו, 20 דקות, משהו, אבל יש כל כך הרבה שעות. לא קראתי עדיין את הרשימה של המאסר, אני רוצה לדעת מה היה עם הצדיק הזה. הוא כתב ספר. יש לה בספריות, יש ספרים עם הרבה סופרים. ספר שהרבי הרייץ כתב על עצמו. כשקוראים את זה, אתה פתאום מבין מה היה שם, ואתה רואה איזה עוצמה יש לקדושה. הוא מספר, פשוט מספר.
הוא מספר שהוא ראה את אבא שלו, אבא שלו בא לבקר אותו מגן עדן. הוא אומר, אני רואה את אבא שלי מולי, ואני שואל אותו, אני מדבר איתו. הוא מספר שהוא מתקשר עם אבא שלו מעולם העליון, שבא לבקר איתו. לא עבר רבע שעה שלא ראיתי את אבא שלי. הוא מספר דברים, הוא מספר שהוא היה בתא, היו לו כולו בוץ עם פשפשים, ולא נתנו לו לצאת, לא ידע אור יום. לקחו לו את התפילין, הוא עשה שביתת רעב. יומיים, הוא לא הניח תפילין יומיים. זרקו אותו מכל המדרגות שהוא הניח תפילין. הוא נשבר לו פה הסנטר, נפתח לו פה מתחת הבטן, החגורה, הברזן נתקע לו. את הכל הוא מספר בפרטי פרטיות כל הדברים. היום ברוך השם אנחנו נמצאים במקום אחר. אז איך אנחנו מנצחים היום את הרוסיה? נצח את המחשב. מה, בעצם, אני, אם ניצחנו את רוסיה, אני יכול לנצח את המחשב. מה אני אעשה במקום זה? יקרא סיפור, יספר סיפור לאח שלי, יקרא רשימת המאסר. היום היצרה יתלבש משהו אחר לגמרי. היום רוסיה זה כל מיני משחקים במחשב. זה רוסיה. מה, אני יכול לנצח את זה? כן, אם אפשר לנצח את רוסיה, אפשר גם לנצח שלא יישב את כל היום מול המחשב, יישב ימים, ימים, שעות על גבי שעות. אז זה רוסיה, זה רוסיה עם עטיפה סוכריה. היצר היום מתחכם. פה הוא אומר, אל תלמד. הוא אומר, לא, כן תלמד. אבל הוא מביא לך כאילו פיתויים, כאילו דברים, שאתה שעות נשב לדברים, ואתה לא שם לב, שמה שרוסיה עשתה בכוח הזרוע, עכשיו המחשב עושה לך איזה עם חיוך כזה. בסוף אתה ילד כבר עם מוכין על הראש, אתה מניח תפילין. לא, כמה שעות אני מבזבז על שטויות? אני הולך לישיבה עוד מעט. מה אני בישיבה? בישיבה אני הולך לישיבה בשביל נצל את הזמן ללימוד התורה. כמובן צריכים לנוח, צריכים קצת לשחק, צריכים להתעברר, אבל כל אחד יודע את הגבולות של הדברים. מתי זה הוא צריך את זה, קצת לנוח, קצת באים הביתה, הוא משחק עם האחים, משחק קצת, משתובב קצת, אבל יש לפעמים שהאדם פתאום נשאב שעות, יודע, איך הוא שוחק את הזמן. שמעתי מהרבי בהתוועדות, שהדבר הכי יקר לאדם זה זמן. הרבי אמר, רגע שהוא לא מנוצל, הרגע הזה לא נמצא. אין כזה רגע. כל רגע זה צריך להיות מנוצל. שמעתי משליח של הרבי, שנכנס ליחידות, סיפר שהיה אצל הרבי על השולחן כזה הרימה של פתקים. והרבי בירך אותם, יצאו לשליחות. הרבי אמר, אני רוצה לתת לכם סידור וטניה, המתנה. הרבי הסתכל במגירה, לא מצא, הרבי לחץ על הכפתור וקרא למזכיר. אמר לו, אולי הרבי היה כך אומר, אפשר, אם לא קשה לך. הרי שהרבי היה פונה למזכירים שלו, אמר, אם לא קשה לך, אתה יכול להביא לי מהמזכירות טניה וסידור, ותרשום את זה על החשבון שלי, אני אשלם על זה. הרבי היה לו מזכורת כביכול, הוא אמר, תרשום את זה על החשבון שאני רוצה לשלם, אני רוצה להעניק להם. אז המזכיר מיד רץ למזכירות להביא, הוא בא. והם יושבים, הזוג שנוסעים לשליחות עומדים מול הרבי. והיה כזה דקה שהרבי סיים לדבר איתם, והרבי מחכה שיביאו את התניה. והרבי פתאום התחיל עם הפתקים, התחיל לכתוב עוד פתק, עוד פתק כתב, אחרי דקה הגיע המזכיר והביא את התניה. הוא אמר, אצל הרבי, החצי דקה שהוא חיכה שיכנסו והוא סיים, בירך אותם כבר, מיד הוא התחיל. הזמן הוא הדבר הכי חשוב. נראה שהזמן הוא, מה הזמן? כל דבר יש לו יוקר של זמן. תקרא משהו, תספר משהו, תעזור משהו, תסתכל וידאו של הרבי. צריך לפעמים לנוח, לשחק, צריך, אבל אתם ברוך השם, לא בכיתה ד' ג', כיתה ז' ח'. אתם יודעים שהיו הולכים פעם לישיבות, בגיל 12 עברו כבר לישיבה. הולכו לכמה שנים. היום הזמן השתנה, הולכים בגיל 14, יותר מאוחר, אבל עדיין הזמן הוא דבר מאוד מאוד יקר. תמיד אפשר לגוון, תקרא סיפורי צדיקים. מי מאיתנו לא רוצה לקרוא את הסיפור שהרבי רייץ כתב? רשימה שהוא מספר מה שקרה איתו. אתם יודעים כמה עירת שמיים אפשר לקבל מזה? כמה אהבת השם, כמה אהבת ישראל אפשר לקבל מזה? אתה שומע משהו, אתה קורא כזה סיפור, אתה חושב, תראה מה שקרה פה. אתה כולך מתמלא בעונג של קדושה. ועליכם, הרבי רייץ נלחם עבורכם. על אנשים המבוגרים רוסיה לא היה כל כך אכפת. היה להם אכפת שילדים צעירים יהיו שקועים בתורה. ילדים צעירים שעליהם העולם עומד, תינוקות של בית רבן. זה לא הסכים, לא יכול להיות. ילדים צעירים, ואנחנו היום הדור של הגאולה. אנחנו הדור שמחכים לגאולה כל יום. חכה לו בכל יום שיבוא. שאתם עוד פעם משקיעים בלימוד תורה ועוד פעם משתדלים.
אתם מקרבים את הגאולה. מה אתם אומרים? אנחנו ננצח את רוסיה הקטנה שיש כל אחד בלב? ננסה, אם ננסה אנחנו נצליח. ננסה אנחנו נצליח. גם אם יום אחד לא הצלחנו, מחר מנסים עוד הפעם. אם הרבר היה צנצח את רוסיה, אנחנו גם נצליח לנצח. אם היום באנו הביתה אחרי בתלמוד תורה, והיום יהיה שונה מאתמול, אז ניצחנו את רוסיה. אם היום בעזרת השם שחוזרים הביתה, אומרים רגע, זה י"ג תמוז, אבא, תביא לי את הרשימה של המאסר. איפה זה בליקוטי דיבורים? תראה לי, אולי אתה יכול להדפיס לי חלק, משהו, בספר הזיכרונות, ספר התולדות, אולי בתלמוד תורה. אני רוצה לקרוא מה ספר הרבי כתב על המאסר שלו, בעצמו כתב. של מי הוא כתב את זה? שאנחנו נקרא את זה. הוא כתב את זה לנו שנדע מה שהוא עבר, כדי שנלמד מזה מסר לחיים. אני רוצה לקרוא את זה. זה מאוד מעניין אותי. אני רוצה לקרוא את הדברים האלו, אני רוצה לנצל את הזמן. אם היום בין מנחה לערבית שהולכים לבית הכנסת, פוגשים איזה חבר ואומרים, היום י"ג תמוז, היום לא, היום אנחנו נלמד משהו. בואו ניקח איזה מאמר של הרבי הרייץ, משהו קל, ונלמד ביחד 10 דקות בין מנחה לערבית. רבע שעה נלמד. ניצחנו את רוסיה. כי היום אנחנו קצת מתנהגים אחרת, יותר טוב מאתמול. אז היום קירבנו את הגאולה. חבר'ה, לחיים, לחיים. מי מקבל על עצמו לנצח היום את רוסיה? מי מקבל על עצמו? היום, היום, אני מדבר על היום. לא ננצח את רוסיה לעולם ועד, אבל היום. ננסה. היום אחרי התלמוד תורה יהיה שונה בבית, בעזרת השם? לא אמרתי לא לפתוח את המחשב. אמרתי למעט היום שיהיה ניכר. למעט. למעט היום במחשב, למעט היום במשחקים. מה נעשה? נקרא סיפור חסידי. נקרא לאח שלי סיפור חסידי. ננסה להקשיב למשהו, לראות וידאו מהרבי, לעשות משהו, שיגיד, רגע, מה, יום י"ג תמוז, זה יעבור אצלי כמו יום רגיל? יום רגיל, לא, היום זה יום מיוחד, הולכים בגדי שבת, ויום שאנחנו יודעים שלא אומרים תחנון היום. הרב הרייץ אמר שלא יגידו תחנון, אנחנו לא יכולים לבד לא להגיד תחנון. הוא אמר, זה יום שהקדושה ניצחה את הקליפה. זה יום קדוש, זה יום מיוחד, יום שמח. ואתם כל אחד מאיתנו נציגים של הרב הרייץ, נציגים של הרב. כל אחד יכול. אל תגידו שאתם קטנים. כל אחד מכם יש לו כוחות אינסופיים. יכול לעשות הרבה. החלטות קטנות, קטנות. היום משהו אחר. אני הולך ברחוב היום, אני אגיד משניות בעל פה. אני אגיד תהילים בעל פה. למה? כי היום זה י"ב תמוז. מה זה? אני אעביר את היום הזה סתם? היום אני אגיד משניות בעל פה. היום אני אגיד משניות בעל פה ברחוב. בבית אני אעשה עם הילדים, עם אחים שלי, התוועדות י"ב תמוז. היום בארוחת צהריים, בארוחת ערב, אני יושיב את כל האחים והאחיות. אני אביא קצת בקבוק מתנבים, ואני אספר סיפור מהרבי הרייץ, אני אתן צדקה, הילדים יגידו פסוקים, אני אעורר את האחים שלי לדברים טובים. אגיד לאבא ואמא, בואו איתנו ביחד, אנחנו רוצים לעשות התוועדות את בית תמוז היום בבית. או, אז ככה, אנחנו מנצחים את רוסיה. זה המאמר, 10 שיושבים ועוסקים בתורה. העיקר, לימוד התורה עם זולתו. עושים חברות האחד עם השני. שבת, ביום שישי, דברים קטנים, אתם תעשו את ההחלטות הטובות האלו, זה מקרב את הגאולה. ההכנה הכי טובה לקראת הגאולה, שאתם מוסיפים בעניינים של קדושה. אתם מסכימים איתי? מי מקבל על עצמו היום לעשות בבית התוועדות, והיום להיות יותר, שיהיה היום בבית יום של ניצחון על רוסיה? מי עושה התוועדות בבית שלו היום? מובן מאליו, אני לא יודע מובן מאליו, גם זה מובן מאליו צריך להרים יד ולהצביע. רמת יד ונתינת כוח. או, הנה.
שכל התוועדות צריכה להיות התוועדות פעילה. מה פה שהתוועדות פעילה? שאם בהתוועדות צריכים לחשוב מה אפשר לקחת איזה נקודה קטנה שאפשר עם זה להתעורר, לעשות בפועל ממש. אני רוצה להציע לכם איזה הצעה. אני יכול להציע? אני יכול להציע? רבי אהרון, אני יכול להציע? אני רוצה להציע לכם איזה הצעה. איך אתם באים? איך אתם הולכים בחזרה מהתלמוד תורה לבית? אוטובוסים. צעות. זה לוקח 10 דקות, רבע שעה, נכון? כן, יותר. אפילו יותר. מה אתם עושים בדרך? מדברים, מצחקים, משוחחים, מסתכלים בחלון קצת. נכון? היום אנחנו נמצאים בי"ג תמוז. אני רוצה להציע הצעה, בעזרת השם, הלימודים זה עד... עד זין. יש לנו עוד שלושה שבועות בערך, משהו כזה. אני רוצה להציע הצעה. ואם תסכימו, אני אכתוב את זה לרבי, בעזרת השם. רק אם תסכימו, אני אכתוב לרבי את ההצעה הזאת, אם תסכימו להצעה. שמתי שחוזרים אחרי התלמוד תורה הבית, בדרך, לפחות, 5 דקות בדרך, 5 דקות, חוזרים או משניות בעל פה שיודעים, או שאומרים טניה בעל פה, או תהילים. אתה עושה זה יפה מאוד. יפה מאוד. מי עוד רוצה לעשות את ההצעה הזאת? זה כן? לחזור משניות, לחזור טניה בעל פה. זה נקודה מאוד חשובה. אז אתה בעזרת השם תעשה זה? הוא סיים עכשיו 6 סדרי משנה. בעל פה? לא, לימוד לכבוד הבר מצווה, אתה סיום. נפלא. אפשר להגיד גם בפנים, לא חייב להגיד על פה. מי שיכול להחזיק משנה, להגיד גם בפנים. אבל בדרך בחזור, חלק מהדרך, לפחות כמה דקות, לחזור דברי תורה, לקיים את המצווה ובלכתך בדרך. אני ראיתי את הרבי מלווה יהודים לתהלוכה. חסידים היו הולכים לתהלוכה לחזור, חסידות בבית הכנסת. הרב היה מלווה אותם. איזה חצי שהרב היה עומד בפתח, כל אנשים היו הולכים. כשהרב היה עומד בפתח, מחוץ לבית כנסת, מחוץ ל-770, הרב היה כל הזמן אומר דברי תורה בפה. כולם ראו את זה. הרב היה עומד חצי שעה בחוץ, כי היה אלפים שהלכו. הרב היה סוקר את כל אלה שהולכים וככה מעודד. בינתיים הוא כל הזמן שעמד ברחוב, כל הזמן הוא אמר, אני לא יודע אם היה תהילים או טניה או משניות, אבל כולם ראו שהרבא אומר. לפי מישהו אומר ככה, מתחת הפה. הרבא אמר שכולם ראו שהוא אומר. לקיים את העניין שבלכתך בדרך. זה, הרבא רייץ דיבר על זה הרבה, כמו שהרב גול הזכיר, העניין של לחזור משניות בעל פה, לחזור דברי תורה. זה הצעה אחת. יש לי עוד הצעה הכנה לקראת הישיבה. וגם מי שבכיתה ז' אתם יודעים שאחד הדברים בישיבה שמלמדים זה הכנה לתפילה. מה זה הכנה לתפילה? הכנה לתפילה, יש בזה עניין חיובי ועניין שלילי. מה הכוונה? לפני התפילה צריך להשתדל לא לדבר דברים שלא קשורים עם התפילה. כלומר, קמים בבוקר, אומרים ברכות השחר, לא מתעסקים בדברים שאינם מעניין התפילה לפני התפילה. אבל אחד הדברים העיקריים שבחסידות דורשים, שיהודי לפני התפילה ילמד משהו הכנה לתפילה. ילמד פרק תניא, ילמד קטע ממאמר,
ילמד 20 שורות, משהו הכנה לתפילה, לימוד פנימיות התורה. בישיבה, בדרך כלל לומדים לפני התפילה 3/4 שעה, שעה, ישיבה גדולה שעה וחצי. בעזרת השם, אתם עוד מעט תיכנסו לישיבות, יהיה אצלכם כל יום הכנה לקראת התפילה. כשנמצאים בתלמוד תורה, זה לא כל כך קל לעשות את זה, כי צריך להתחיל את היום ויש נסיעות. אני לא יודע אם זה מסתדר לכם ללמוד חסידות לפני התפילה, חוץ ממה שהרב אומר לכם לפני התפילה כמה דברים. אבל יש משהו שאפשר לקבל על עצמנו. שבת. שבת. בכל מקום בשבת מתפללים קצת יותר מאוחר. 8:30, יש מקומות יותר מאוחר. לפחות בשבת שיהיה לכם 20 דקות לימוד חסידות לפני התפילה. ואם משום מה קמים מאוחר, או משום מה יש בית כנסת שמתפעלים מאוד מוקדם, ואני לא יכול כל כך מוקדם, אז יש עיצה שאחרי התפילה לא הולכים הביתה עד שלא לומדים 20 דקות אחרי התפילה חסידות. אבל אין כזה דבר שבשבת יהודי לא יהיה לו הכנה לתפילה חסידות. אם מתפעלים בשעות שאפשר לקום, 9:00 או 8:30, אתה יכול לקום. אתם יכולים להתייעץ עם הרב, או אפשר לחשוב מה, איך בשבת לפחות לומדים חסידות לפני התפילה. 15-20 דקות, כל אחד מהנוכחים כאן יכול ללמוד. ספר תניא יש לכולם, ליקוטי שיחות או מאמרים של הרב הרייץ, יש לו מאמרים מאוד נעימים, מנוקדים, מלוקטים, מאמרים שאפילו בלי מורה, בלי רב, אפילו אם אין לך חברותה, אתה יכול לקרוא את זה לבד, ללמוד את זה. דברים מאוד מעניינים. אבל ילדים בגיל שלכם, שאתם כבר לא ילדים, אתם כבר בר מצווה, אחרי בר מצווה, על גיל הבר מצווה, אז צריך להיות הכנה לתפילה, לפחות בשבת. מאיזה שעה מתפעלים אצלכם במנחמיה? מי אבניה, סליחה. אבל לא לפני 9:00, 10:00. אז יש לך אפשרות לפני התפילה ללמוד. מתי אתה קם לשבת? 7:00. ספציפית עולה את כל החסידות במשך השבוע גם. יפה מאוד. בשבת לפני התפילה אתה צריך שיהיה לך זמן קבוע ללמוד חסידות. כן? אתה משתתף בשיעור עם הרב וקנין? מי זה הרב? אני אבניה, סליחה, הרב פרקש. מה הם לומדים מהרב פרקש מלמד? יש לך מישהו בן גילך שגם נמצא בשיעור? מי זה? מי איך קוראים לו? שכחתי? עוד שניים מיבניאל. נו, אז למה שלא תעשה איתו חברותה ביחד גם בשבת בבוקר? הנה הרב אומר פה, העיקר עסק התורה עם זולתו. עסק התורה עם זולתו. אתה גם מתפלל איתו ביחד? אז דרוסקין. רוצה לשמוע סיפור ככה, נערה. סיפורים? הרב שמע את הרב אומר מדען? יש קלטת שהרבא אמר מודרני. בשיחה, באמצע התוועדות. כן, התוועדות, בטח. אבל יש שם הבא. בטח, כמה פעמים? גם כל בוקר. איך כל בוקר? מאחורי ה... הרב, קצת גילויים. מה? אני אמרתי לכם כל הגילויים שבעולם. כל הגילויים שבעולם, שהרבא רוצה שאנחנו נביא את הגאולה, ועליכם זה עומד, אתם יכולים לעשות את זה. משהו, פרטי פרטים. הנה, זה פרטי פרטים, שבשבת בבוקר, כל אחד מכם ילמד חסידות לפני התפילה, שתחזרו מהתלמוד תורה, תגידו דברי תורה, ככה תקרבו את הגאולה, זה מה שהרב אומר. רוצים התרגשות, איזה סיפור ככה, שיהיו מרוגשים פה, אוהבים את הרגש פה. כמה שנים חם פה בדברי, אוהבים את הרגש. אחד הדברים שראיתי אצל הרבה, שהרבא בתפילה אף פעם לא הוציא את העיניים מהסידור. התפללתי עם הרבא כמה שנים כל יום, שחרית, יום, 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 יום. לעולם לא ראיתי את הרבא מוציא את העיניים מהסידור בתפילה. לעולם. פעם אחת אני זוכר בחזרת השעץ, הרבא קרא לליבל גרונר, במשך 7 שנים, שהתפללתי עם הרבא פעם אחת, וחשבו שהעולם יתהפך. הרבא רק סימן לו. הרי בסוף שעשה לו ככה, הוא הגיע אחרי זה. חשבו שהעולם יתהפך. הרי נכנס לתפילה, הוא פתח את הסידור, ומהרגע שהוא פתח את הסידור, זהו.
הוא לעולם לא הסתכל ככה, ככה, ככה. שום דבר, הוא היה בתוך הסידור, וזהו. לשום מקום לא הסתכל, אף פעם. אף פעם. אתה רוצה משהו מהרבה? אני ראיתי פעם אחת שזה קריאת התורה אולי כן, בתפילה, הרבה... לא, זה משהו מיוחד. רבי הסתכל, ב... און א' און בייס. יש את השיחה שהרבי אמר על י"ג תשרי. מה היה אחרי השיחה הזאת? באמת הפסיקו להסתכל? הרבי אז אמר שבשעת התפילה יש כאלו שבמקום להחזיק סידור מסתכלים עליו. אמר אסור. אסור להסתכל, באמת זה צריך להסתכל. מי שרצה להסתכל, היה צריך להתפלל, להתפלל במניין אחר. היו כאלו שאחר כך היו מחפשים מניין אחר. הם רצו לראות אחרי הוא מתפלל. אז היו מתפללים אחרי זה במניין או לפני זה, והם רוצים לראות את התפילה של הרבי. הרבי אמר שמי שמתפלל בשעת התפילה, שלא יסתכל עליו, שלא יסתכל. לא היה אפשר לא להסתכל לגמרי, אז היו מסתכלים לפעמים. הרבי לא רצה בשום פנים ואופן שיהיו כאלה שפשוט יאללה, במקום להתפלל, מסתכלים ככה. עומדים, הרבי דיבר על זה מאוד מאוד בחריפות. היו כאלו, אבל ראיתי שהיו באים לפעמים, פנים לפני זה, פעלו, ככה רצו להסתכל, ללמוד מהנהגה. אבל תפילה הרבי היה כל כולו בתוך הסידור. היה ילדים, לא עלינו יתומים, שרף. ואבא שלהם ביקש מהרבי, שיקח אחריות על החינוך שלהם. הוא נפטר בגיל צעיר, לא על אף אחד. מי אבא שלהם? אבא שלהם, כן. הוא כתב לרבי, הוא נפטר פתאום, הוא הרגיש טוב, ותוך כאן הוא נפטר. כאן הוא הרגיש, נפטר בסרט ימי תשובה. הוא ביקש מהרבי שהרבי ידאג לילדים שלו. ככה אמרו, אני לא ראיתי את המכתב, אני מספר מה שסיפרו שהייתי. כל פנים, מאז, הילדים האלו, שלושתם עמדו ליד הרבי בתפילה. רק הם, זאת אומרת, היה כל הילדים עמדו קרוב לרבי, והם עמדו מאוד מאוד קרוב. ואת ממש, הרבי פה והם עמדו למטה. ובקדישים, הרבי היה מסתובב אליהם, קדישים, לא באמצע התפילה, הוא היה מחנך אותם, מסמן איך להגיד אמן. אומן, אומן. ככה כל פעם, כל פעם, הרבי, היו שלוש שטחים. אחד היה בן שבע, אחד היה בן חמש, אחד היה מתחת תספורת. שלושתם עמדו ליד הרבי. מרחק של 2 מטר. כל קדיש, כל קדיש הרבי הסתובב ככה. אומן, הרבי לימד אותם להגיד. כשהיו בהתוועדות ליד הרבי, הרבי היה נותן להם עוגה, היה מחכה לשמוע איך שהם מברכים את הברכה. איך להגיד את הברכה מילה מילה, כל מילה. אצל הרבי עניית אמן ולענות אומן בקול רם, היה מאוד מאוד חשוב, הרב רצה שכל אחד ישתדל בזה ויקפיד בזה. הרב אמר, אני צריך לדבר על זה בהתוועדות, שצריך לשמוע שעונים אמן. הרב אמר, פעם, מה שאחות גדולה הייתה מלמדת אח קטן, היום אני צריך בהתוועדות לדבר על זה, על הדברים שכאלו דברים פשוטים. ללמוד מהרב, יש צריך ללמוד דברים פשוטים. ברכה להגיד לאט. מברכים ברכת המזון, דברך מתוך הסידור. מתפללים, תשתדל כמה שיותר להיות בתוך הסידור. כמה שיותר. אתה לא יכול כל התפילה, תיקח חלקים בתפילה. תשתדל באותם חלקים להיות כל כוחה בתוך הסידור. ספר סיפור שהיה לך עם הרבי. הנה, זה הסיפור שהיה לי עם הרבי. זה סיפור אישי שהיה לי עם הרבי. שראיתי אותו כל יום מתפלל מתוך הזה, היה סיפור אישי. היה מאוד מאוד אישי. זה עשה אצלי דברים אישיים פנימיים. כי ראיתי את הרבי כל יום בתוך הסידור. זה היה מאוד מאוד אישי, מאוד אישי. מאוד אישי, מאוד אישי. מתכוון מויפס. זה מויפס, אני השתניתי בגלל זה, אני השתניתי, זה מויפס הכי גדול. התחלתי להיות היום בימה. נהייתי יהודי שעונה עומד, מתפלל, מילה במילה מהסידור. יש מויפס יותר גדול מזה. המויפס שרואים. רואים את זה, אתה לא רואה אותי. אתה רואה את זה, יש לי זקן, יש לי כיפה על הראש, ציציות. אני מתפלל, אני יהודי דדי שומר תורה מזון. זה שינוי המציאות. זה שינוי המציאות. המופתים אתה יכול לקרוא על הרבי יש בלי סוף. רוצים כלי ראשון. הנה, אני מספר כלי ראשון. אני מספר דברים אמיתיים. לא, אני לא מספר לכם דברים, דברים שראינו בפועל. באיזה גיל הרב הגיע פעם ראשונה לרב? אותו בחור. גיל 15. הרב נשאר. כן. הגעתי בחזרה יום לפני החתונה שלי.
מגיל 15. איך פתאום הוא גלה את הלהיות החוזה שלו? לא, היה חייתו אותו חוזרים, אז אני חזרתי גם. היו מי שידע לחזור, חזר. זה מי שידע לחזור. זה היה, השבת אצל הרב היה הדבר הכי, הכי מענג. היו באים לבית כנסת בשעה 7:30-8, היו לומדים חסידות שעתיים, הרב היה מתקלים עם הרב, תפילה הייתה מסתיים 12:30, אולי הספיקו לעשות קידוש, ליטום איזה עוגה או ביסקוויט, ממש ככה, וב-1:30 הרב היה נכנס להתוועדות, ההתוועדות הייתה עד 5:30, 5:30, בחורף זה היה עד מוצאי שבת. היינו אוכלים סעודת שבת, סעודה שנייה וסעודת נעים הלכה ביחד. היו אוכלים 3 סעודות בבת אחת. התצ'ון של סעודה שנייה, הסעודה השלישית, הם לבמלכי ביחד. היו, מיד אחרי ההתהדות היו יושבים, חוזרים את השיחות. היית נכנס בשעה 17:00 מזן מזן, 17:30, יושבים מאות אנשים והם חוזרים את ההתוועדות. אבל מה זה עזר שחזרו אז? עדיין לא היה... חזרו כדי לא לשכוח. אחר כך מוצאי שבת חזרו וכתבו. ביום ראשון עוד פעם חזרו וכתבו פעם, כולם ביחד. היה כמה צוותות ביחד. בדבר ראשון אחרי ההתוועדות חזרו כולם. קבוצות חזרו. כדי לא לשכוח. לדבר הרי דיבר 3-4 שעות. זה יכול להיות התוועדות של 40 עמודים, 50 עמודים. ואיך אפשר לספור? אם אוהבים לא שוכחים. סיפור אתה זוכר? לא, צריך... לא היו הרבה חויזה. גם ביום חול נגיד שהיה תלתות ואפשר לכתוב? ביום חול היו חזור. ביום חזור היו כשהם... היו קוראים את הקלטה עוד פעם. היה סיפור פעם שניסו להקליט בשבת ואז הרבה לא התחיל לדבר? ככה מספרים שהיה איזה מישהו שפעם עשה שטות. ככה, זה היה בשנים, אני לא הייתי, שמעתי זה מקדם שהיה פעם מישהו כזה. הרי ב... אפילו מערב שבת. הרי בהגיע לה, זאת אומרת, זה היה מוכבה. הרבה עשה ככה עד שמצאו את זה, כך שמעתי, כן. אתה ראיתי חייב במודלי או שמעתי? אני שמעתי בהתוועדות את הרבה כמה פעמים במודלי. כמה פעמים שמעת במודלי בהתוועדות. אני לא שמעתי. אולי מישהו שמע, אני לא שמעתי. אני לא שמעתי שסיפרתי ששמעתי. מי שהיה בלילה, בשקט, היה אפשר לשמוע את הרבה. זה היה שקט מוחלט, היה לפעמים אפשר לשמוע קטעים דברים, דברים מסוימים. פה לא היה אף אחד, והיו שני בחורים שומרים ליד החדר של הרבה. זה דלת אחת. הרבה היה נוטל ידיים, זה היה אפשר לשמוע דברים. היה שקט מוחלט. 4:00, 5:00, אין אנשים, יש שני אנשים שער הכל. זה היה אפשר לשמוע מעבר לדלת. אפילו היה אפשר לשמוע את הקול של הרבה, שהרבה פה, שמה. שמעו מילה מילה. לא, יש כאילו שאני שמוע את הכל לפני. מצד שני, גם הרבה שמע מה שהיה בחוץ. הרבה שמע את מילה. כן, כן, אבל לא היה. אם שהיו בחוץ, שמעו מאוד על שקט. אז מה קיבלנו החלטות טובות? מה החלטות טובות שקיבלנו? מה המועצה שאנחנו נעשה עם עצמנו? היום אנחנו עושים התוועדות בבית, כל אחד. בדרך אנחנו חוזרים דברי תורה עד סוף החודש הזה. בחודש כולם חוזרים דברי תורה. שבת בבוקר, מי מקבל על עצמו ללמוד חסידות לפני התפילה? או, הנה, הוא עושה איתך חברותה. זאת השם. מה עם הבעל 16 משנה? אינון. שבת חסידות, איפה, באיזה שעה אצלך מתחיל המניין? 5:00. שבת? בנץ. בנץ. אתה מתפלל במניין הזה? זה המניין? אז יש לך 4 שעות אחרי התפילה ללמוד חסידות. לא, אז אחרי התפילה אתה יכול לשבת ללמוד, אחרי התפילה ללמוד משהו. אבל כל שבת. אחרי התפילה. כן? אחרי התפילה? תדעו שהישיבה בבני ברק היא ישיבה מצוינת. איך אני יודע? כי באים עלינו תלמידים משיעור ג' לישיבה במגדל העמק. כל שנה באים. והתלמידים שם מגיעים מבני ברק, ואלה בחורים חסידיים, יראי שמיים, בחורים נעימים. ישיבה טובה מאוד. אני שנה אחת לימדתי בבני ברק. אחרי שהתחתנתי, כשפתחו את הישיבה, אז הייתי שם מגיד שיעור שנה ראשונה. היום יש לי שם אח, שהוא מגיד שיעור. אז כבר תמסרו לו דש חם ממני. קוראים לו שניאור דוברוסקין. יש לו זקן ארוך. הייתם אותו שהייתם? כן. אז תמסרו לו דש. כל פעם שתראו אותו, תגיד לך דש מאח שלך שפעמים בטבריה, כל פעם תמסרו לו מחדש. זו ישיבה טובה מאוד. ישיבה מצוינת. גם בתנאים הגשמיים מאוד טובים. יש שם...
אתם תהנו שם עוד. מאוד תהנו. שם הרב קסטל. אז חמש או חמישה הולכים לבני ברק, אחד הולך לצפת. מי הולך לצפת? אתה הולך לצפת? יפה מאוד. הרב, יש פה כאלה שקצת חוששים, אומרים, אנחנו הולכים לישיבה, אנחנו אף פעם לא ישנו מחוץ לבית, ופתאום שלושה שבועות רצו, או שבועיים רצו מחוץ לבית. תראו, בהתחלה זה לא קל, זה לא קל, לא קל. הרב עשה בפנימה מחמש שנים ברב, מחוץ לארץ. כי אני זוכר שהלכתי לישיבה, הגעתי, נכנסתי לישיבה לפני גיל בר מצווה. לא בר מצווה הייתי בישיבה. אני זוכר שהיה קשה. לא בר מצווה? הייתי לפני בר מצווה. באיזה גיל? אז זה ישב ב-12 וחצי, לישיבה בלוד. אבל זה לא מומלץ היום. אז היה זמן אחר. היום צריך ללכת יותר בוגרים. אני זוכר שבשבוע הראשון היה לי קשה מאוד. אני זוכר שהיה לי קשה, ואני זוכר שהורדתי דמעות. אני זוכר את זה, היה לי קשה. כן, היה לי רחוק מהבית. זה נורמלי, זה נורמלי. זה לאדם רגיל להיות ליד הבית, צריך קצת קשה. בסדר, אז מדברים בטלפון כמה פעמים ביום, וההורים באים לבקר. ובהתחלה נוסעים הביתה יותר. הם מתרגלים לאט לאט, אבל אחרי תקופת מה? אתם תראו, יגיע חנוכה, אתם תראו שאתם כבר התרגלתם לישיבה, אתם רוצים לנסוע לישיבה, זה נורמלי. זה נורמלי, זה אף אחד לא יגיד שאני נוסע לישיבה, זה לא קשה לי. בטח זה קשה. מטבריה לבני ברק, נסיעה של 3 שעות כמעט, לנסוע, מגיעים למקום, כיתה חדשה, חברים. אז בהתחלה יש קצת קושי בהתחלה. יש קצת קושי בשבוע, שבועיים, החודש הראשון להתרגל, אבל אחר כך אוהבים את הישיבה מאוד. אין בחור שלא אוהב. אוהבים גם לבקר את הבית. זה קושי נורמלי. מי שנכנס לישיבה ולא מתגעגע לבית, זה סימן שזה לא בסדר. אם הוא מתגעגע לבית ורוצה להגיע הביתה, סימן שהוא בבית, שהוא מרגיש טוב בבית, וההורים מחבקים אותו כל הזמן, אז הוא רוצה לחזור הביתה. זה נורמלי. וזה לכולם. שאף אחד לא יגיד, אני הלכתי לישיבה והיה לי קל ביום הראשון. ואני, בוא, קצת קשה בהתחלה, זה נורמלי, כי זה שינוי. זה שינוי בחיים, מלהיות ילד להפוך להיות בחור ישיבה. זה שינוי, אבל מתרגלים לזה ואחר כך אוהבים את זה מאוד. לא מתרגלים לזה בפסח. אחרי חודש, חודשיים, אתם תראו שזה מתרגלים. היום ברוך השם נתנים לנסוע לבית כל שבועיים כמעט. אפשר להתקשר, והיום ההורים באים לבקר. זה לא כמו פעם. פעם היו נוסעים, או בקשו את ההורים פעם ב. אני לא ראיתי את אבא שלי כל 7-8 שנים. הוא לא הגיע לרדת? לא, הוא לא הגיע. אמא שלי הגיעה, הוא לא הגיע. הוא ראה אותי אחרי 8 שנים, הוא ראה אותי בן אדם רע, הוא לא הכיר אותי. שאל אותך איפה הבן שלו. בא לשדה התעופה, הוא היה ככה... גם לא היה תמונות, היה תמונות? תמונות היה, אבל טלפון כמעט לא היה טלפון. לא, אבל גם שמגיע תמונה, זה לא היום ככה. לא, אתה שלח תמונה, הוא עושה תמונה, הוא מקבל מתמונה משום מה, דש, מפה, משם, זה היה... אני לא זוכר שלחתי לו תמונות. בטלפון דיברנו מפעם לפעם, היה... אז לדבר בטלפון זה היה סיפור. התקשר. כרגע, דעת על תשע והחלט להישאר? נסעתי לחתחילה. אה, לחתחילה, בגיל 15? נסעתי, קניתי חצי כרטיס לכתחילה. אבל זה היה לא מצוי אז, כאילו זה. במחשבה שעליתי למטוס, היה לי ברור שאני חוזר רק עם משיח. אבל איך זה, איך מבחינת ה... איך המשפחה הסכימה? מבחינת המשטרת ההגירה? המשטרת ההגירה, אני נסעתי אצל צעיר, וחזרתי, כשבאתי בחזרה, אמרו לי, אתה חייב גיוס. אמרתי, בסדר, אמרו? טוב, מבחינת השהייה שם צריך ויזה. השהייה, איך להסתדר, היה לי יפה. דיוויד, כזה, אני חושב שקיבלתי. זה לפני התאומים, הוויזה זה היה לכל החיים, לא? לא זוכר, לא זוכר, לא לכל החיים, אבל אני עושה, השגעתי לישימה, סדרו, איך כבר הריחו לי, לא זוכר להסתדר. לא היה לי מקום לישון, חודש שנים התיישנתי על ספסלים. איך אפשר אבל לחזור אחרי כל כך הרבה שנים? טירונות חודש, ואז היית אפשר לנסוע לכל... יש לי תהילים, יש לי תהיל. יש לי תהילים שהרבי התפלל בזה, יש לי תניא שהרבי נתן לי. תחמי יש, תהילים כזה. וקנין, גם יש. מקבל? וקנין, וקנין. יש גם שם תהילים ש... קניתי חצי כרטיס, לא היה לי קניתי חצי כרטיס. קניתי לך, תחיל לכרטיס. המשפחה ידעה שזה ל8 שנים? לא. המשפחה אמרת, אני נוסע לכמה חודשים, ככה אמרתי להם. אבל אמרתי להם כי לא רציתי להגיע ל... זה היה נכון, השאלה כמה חודשים. כן, אז כל כמה חודשים הרחתי את הוויזה. אמרתי עוד כמה חודשים, עוד חודשים. אחר כך הם הבינו ש...
נשאר. גם אצל הרבה היה קל כל כך. מגיע ברחובון 15, היה לי איפה לישון. אני אומר לכם, חודש שלם ישנתי על ספסלים. זה לא נורמלי. לא תשרי, אני מסתכל היום. אם הבן שלי היה עושה דבר כזה, הייתי משתגע. אז אתה שולח ילד וישן על ספסלים, יודע איפה ישן. הגעתי לו, דתי, ואני הולך, לא ואני הולך. שמתי מזוודה באיזה חדר משהו, ואני אוכלת. דבר. בשבת, אני מסתכל בכלל, הגעתי ביום שישי. אבל אין לי איפה לישון. אז בחור אמר לי, תשמע, יש לי איזה בייסמן של מישהו שנסע להרים. אני לא ישן, תבוא תשנתי בבייסמן עליי. בסדר, מחר ואני יושן. הגיע איזה בחור אמר לי, ניתן לך מזרון על הרצפה, היא לילה אחת. ככה כל לילה, פעם פה, פעם שם, ככה גלגול. היום ברוך השם אתה מגיע, הכל מסודר. היום... אחרי זה, אני אומר, החודש הראשון היה לי גלגול. אחר כך ניחקתי לישיבה, ושם כבר היה מסודר. מוריסון הייתי. עולטר לא יכול לקבל, היה מלא. מוריסון, לא היית אצל בשכונה. כל שבת. בשבת טוב. מיום חמישי בלילה. כל הקיץ היינו, כל ניסן היינו. אז היה סיפור, היה איזה בחור שנתן לי אפשרות לישון בפרוסדור ליד החדר שלו. סידר לי מזרום בפרוסדור, שאני תמיד... בתיש איזה פינוק, אם מישהו מקבל בפרוסדור, בפורטין פורטין, הוא מרגיש את... איזה שנים זה היה? תוף שין בן זין. עד נון בייס? עד נון היי. עד נון היי, עד יום לפני החתונה. חתנתי ביום שלישי, הגעתי ביום שני. אשתך ראתה אותך לפני? היא ראתה אותי עם תמונות, וגם הייתה צריכה לבוא לראות אותי שם. פגישה עוד זה. אם שלא עושה את שעתיים. מה אתה מציע לך להתכונן לישיבה עם סיפורים? להיות בשמחה, שמחה גדולה. זה להיות בשמחה גדולה ללמוד חסדות לפני התפילה. חבר'ה, פשורס טויבס, שמחתי מאוד להיות איתכם, נהניתי מאוד. בעזרת השם ניפגש עוד הרבה פעמים. אני כותב לרבה שבלי נדר, החסידים, התלמידים, התמימים, קיבלו על עצמם בלי נדר. היום להשתדל לעשות התוועדות בבית, ועד סוף הזמן, בלי נדר, בדרך לחזור, לחזור כמה דקות דברי תורה, שבת חסידות בבוקר, לפחות 20 דקות לפני התפילה. ומי שלא יכול לפני התפילה, לפני התפילה. אני בעזרת השם לכתוב על הרבה מחר ומחרתיים מכתב, אז אני כותב את זה. בסדר? אני יכול לכתוב את זה? אני אבקש מהרב את השמות שלכם, בלי נדר אני אכתוב את השמות גם. שמחתי להיות איתכם בשורות טובות. חיל הרב עזרתו שהתומים שלמד פה במגדל בטבריה. נכון. הוא למד אולי מכם הערב פה אולי. יכול להיות. הוא אחרי להתפתח. שאתה לי שיש מועד. כן. לא רוצה שלמד פה? תתראות, כל כך שמחתי מאוד. אני רואה שאתם כולכם יראי שמיים וחסידים גדולים. כולם. אני לא יודע לדרג באיזה דרגה, אבל בדרגה גבוהה. אני לפעמים בא למקומות שאני רואה שיש הרבה חבר'ה מראי עובדים תמיד, עם המון אנרגיות של עשייה. אני רואה שאתם, ברוך השם, גם בעלי תורה, לא רק בעלי... כולם, כולם, רואים עליהם, נכון? כל אחד, כל אחד. אנחנו שחקנים טובים. לא, אני... לא כל כך מהר אפשר לשחק. תודה רבה, שבאת.